מועצת הביטחון החליטה היום פה אחד על סנקציות חדשות נגד צפון קוריאה, אבל בצפון קוריאה לא מתרגשים, אחרי הניסוי הגרעיני בחודש שעבר, הם מאיימים לפתוח במתקפת מנה גרעינית על ארצות הברית. הנה הדיווח של כתבנו שם בארצות הברית, גיל תמרי. פה אחד אישרה היום מועצת הביטחון של האום סנקציות כלכליות נוספות על צפון קוריאה בעקבות הניסוי הגרעיני השלישי שערכה באמצע החודש שעבר. We regret that North Korea has again chosen the path of provocation instead of the path of peace. כדי למנוע את הסנקציות בחרה צפון קוריאה בדרך מקורית, לאיים על ארצות הברית במתקפה גרעינית. מיגוקי הקצנג의 도화선에 불을 지피려고 하는 이상 우리 혁명 무력은 나라의 최고 이익을 수호하기 위하여 침략자들의 본거지들에 대한 핵 선제 타격 권리를 행사하게 될 것이다. 엘라샤 유마젤로 리게셋 חברות מועצת הביטחון שבאקט נדיר של סולידריות העבירו את ההחלטה. Adoption of resolution is not for the sake of adoption, is not for the sake of the sanctions. We want to see full implementation of the resolution. על פי הסנקציות החדשות של מועצת הביטחון, האליטה של צפון קוריאה לא תוכל עוד לייבא יכטות, מכוניות מרוץ, מכוניות פאר וסוגים מסוימים של תכשיטים. The strength, breadth and severity of these sanctions will raise the cost to North Korea of its illicit nuclear program. על פי התגובה של צפון קוריאה, אין ספק שפריטי המותרות האלה יקרים מאוד לליבם. וכדי להפגין שריר נוסף ערכה היום צפון קוריאה מצעד צבאי שנועד כל כולו לאיים על ארצות הברית ועל שכנתה של צפון קוריאה מדרום. אדרי גונדה가 있으니까 그냥 그게 무섭고 걱정되고 혼자서 그냥 항상 신나는 마음이 군대가 이래로는 지금. אלא שגם אחרי הסנקציות של היום צפון קוריאה אינה מתכוונת לעצור בדרך להשגת פצצה, וכך מוכח שוב ששום סנקציות של האום, קשות ככל שיהיו, לא באמת עוצרות דיקטטור שנחוש שפצצת גרעין תהיה ברשותו. גיל תמר, וושינגטון.